על הנושא של לעשות את כל מה שאתה יכול כדי לפתור את הבעיה שלך. באשר היא, מה זה אומר לעשות את כל מה שאתה יכול? הרבה פעמים בן אדם אומר, מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? עכשיו, הדבר המרכזי שבן אדם צריך לעשות אותו, והיחיד שחשוב שהוא יעשה אותו, זה להבין את הבעיה, להבין. זאת אומרת, נגיד שיש לך איזה בעיה, לא משנה מה הבעיה, עיקר העשייה היא לא במה אני עכשיו עושה טוב, מה אני זז. להבין את הבעיה. עכשיו בן אדם אומר, מה זאת אומרת? אני בכל מבין. עכשיו בפרט מי שזה אומר, טוב, אבל הבנתי שבסוף אף פעם לא תהיה לי תשובה, כי על כל תשובה תהיה לי שאלה, נגיד. עכשיו אני רוצה להסביר, ואז הוא שואל, ואיך אני יכול להתקדם? אז בוא נסביר, הסברתי את זה פעם, נסביר את זה אותו. רבי נחמן אמר משהו פשוט. כשאדם משיג, מה הכוונה משיג? מבין את כל מה שיש ביד השכל האנושי להשיג, כשהבן אדם מבין את כל מה שהשכל יכול להבין, השכל האנושי, אז שב שכלו שכל הנקנה, אז השכל שלו מתהפך והופך להיות שכל חדש, ואז הוא פתאום יכול להבין דברים שהוא לא הבין אותם קודם כי יש לו שכל חדש. כאילו כמו מחליפים לך את המנגנון, זה כמו נגיד אתה רואה, אתה רואה רק באור יום, ואומרים לך, אם תתאמץ לראות באור יום, אתה תוכל פתאום לראות גם בלילה, יהיה לך גם ראיית לילה. כאילו משהו חדש, אתה פתאום רואה דברים חדשים. אתה פתאום יכול לראות מעבר לקיר. לא יודע, משהו כזה, אתה פתאום רואה, אני רואה מה שאני רוצה, מעבר, אני יכול על מה שאני רואה, כמו כל מה שאני רוצה, אני רואה. עכשיו, זה לא... מה? לא, זה בפיזי לא, אני אומר בשכל, הכוונה. שכל מה ש... מה? מבין. שכל הנקנה זה כאילו סוג של שכל שאין שום דבר שאי אפשר להבין איתו. הוא כל כך טוב שקשה לא להבין איתו דברים. מבין? אתה צריך להתאמץ לא להבין משהו. תבין? עכשיו, אבל מתי אתה מקבל שכל חדש? כשאתה מבין את כל מה שאתה יכול להבין. עכשיו, מה זאת אומרת מבין את כל מה שאתה יכול להבין? הכוונה היא זה כפי שדיברתי הרבה פעמים, יש הבנה פרטית ויש הבנה כללית. לדוגמה, בן אדם מובן באופן כללי שבסין אוכלים ספרדים. הוא מבין את זה, הוא אפילו ראה את זה בסרטים, זה וזה, אבל הוא לא היה בסין. עכשיו, בוא נגיד שהוא אפילו הביאו לו אוכל מסין, אמרו לו, הנה זה מסין, אמרו, מה זאת אומרת? אבל הביאו לי אוכל מסין, אני פגשתי מישהו מסין, הוא אמר לי שבסין אוכלים את זה. אני אפילו אכלתי, אפילו ראיתי סינים שאוכלים את זה, וקראתי על זה ספרים וזה. אבל אתה לא היית בסין, אתה לא אכלת את זה בסין, אתה לא ראית בסין שאוכלים את זה. עכשיו נחדד יותר מזה, אפילו בן אדם שהיה בסין, אבל, והוא אומר, אתה יודע, בסין אוכלים ככה וככה, אבל זה לא דומה, זאת אומרת, אני זוכר שפעם הייתי בסין, ראיתי שאוכלים, לבין בן אדם שעכשיו הוא בסין והוא אוכל. זה שונה. מה אני בא להגיד? שבן אדם מבין באופן כללי, שבסוף נגיד, תמיד תהיה לו בעיה. בוא נניח לדבר על זה. בן אדם אומר, אני מבין שבכל מקרה תהיה לי בעיה. עכשיו, למה יש לבן אדם בעיה? כי הוא חושב, כי הוא לא רוצה שתהיה לו בעיה. יש לבן אדם בעיה, כי הוא לא רוצה שתהיה לו בעיה. כי אם הוא אומר, לא אכפת לי שיש לי בעיה, אז אין בעיה. אבל אם הוא לא רוצה שתהיה לי בעיה, יש בעיה. עכשיו, למה בן אדם רוצה שלא תהיה לו בעיה? כי הוא יכול לדמיין שלא תהיה לו בעיה. זאת אומרת, אם הוא מבין שתמיד תהיה לו בעיה, אבל הוא מבין את זה חלקי, זאת אומרת, מהצד שהוא מבין שתמיד תהיה לו בעיה, הוא לא יכול לדמיין שלא תהיה לו בעיה, אז הוא לא יכול לרצות שלא תהיה לו בעיה, ואז אין לו בעיה כשיש לו בעיה. מהצד שבן אדם מבין שתמיד תהיה לו בעיה, יש במוח, זה מבין שתמיד תהיה בעיה, זה לא מבין שתמיד תהיה בעיה. בסדר, זה אומר אולי יום אחד יהיה לי טוב, זה אומר בטוח תמיד תהיה לי בעיה. עכשיו, מהצד שמבין, תמיד תהיה לי בעיה. זה שמבין שזה. עכשיו, הצד הזה לא יכול לדמיין שלא תהיה לו בעיה. עכשיו, אם הוא לא יכול לדמיין שלא תהיה לו בעיה, אז הוא לא יכול לרצות שלא תהיה לו בעיה. אם הוא לא יכול לרצות שלא תהיה לו בעיה, אז אין לו שום בעיה. זאת אומרת, אין לו בעיה מזה שיש לו בעיה. יש לו בעיה עם הצד השני. לא, אבל איפה הבעיה מתחילה? איפה הבעיה מתחילה? שיש לך תמיד בעיה, אבל אתה יכול לדמיין שלא תמיד יש לך בעיה, ואז אתה רוצה שלא תמיד תהיה לך בעיה, ואז אתה אומר, הלוואי שלא תהיה לי בעיה, ואז תמיד יש לך בעיה, ואז לא תמיד יהיה בעיה. את הבנת אותי? מה הבנת? שיש נגיד צד שאומר שיש לי בעיה.
לא, העובדה היא שנגיד שיש לך בעיה. בואי נגיד, עובדה יש לי בעיה. אוקיי. אז צד אחד בתוכי רואה שיש בעיה, וצד אחד רואה שאין בעיה. אז הצד שחושב שיש בעיה, הוא מדמיין ש... הוא יכול לדמיין שגם אין בעיה. אז בגלל שהוא מדמיין שאין... שיכול להיות שאין בעיה, אז יש לו בעיה. אבל אם הוא היה רק מבין שיש לו בעיה, והוא לא רואה שאין מצב כזה שלא יהיה בעיה, תמיד יהיה לו בעיה. אז אין לו בעיה, כי הוא... אין לו בעיה, אני חושב שאתה לפתור. בוא ניתן דוגמה. בוא ניתן דוגמה. חצי כוס מלאה, חצי כוס אדם. לא, בוא ניתן דוגמה. עכשיו הבן אדם הולך, ממלא את הכוס. למה בן אדם הולך למלא את הכוס? כי הוא חושב שתהיה מלאה. עכשיו הוא עומד ליד הברז, וכל פעם שהוא ממלא, הוא רואה שתמיד נשאר חצי ריקה. לא משנה איך הוא מסובב את הגלגל, נשאר חצי ריקה. הוא אומר, רגע, אבל מה זאת אומרת? אבל אני ממלא אותה, למה לא מתמלא? הוא לא יודע שיש חור. לא משנה כמה אתה מלא אותו, תמיד יהיה לך שיער. עכשיו תתרכזו. אם הבן אדם מבין בראש, תמיד הכוס תהיה חצי ריקה. לא משנה מה אני אעשה, תמיד יהיה חצי ריקה. תמיד, לא משנה מה נעשה. אם הוא מבין את זה ב-100%, עכשיו, אם אתה מבין ב-100% שתמיד הכוס תהיה חצי ריקה, אז אתה לא יכול לדמיין אותה מלאה. אם אתה לא יכול לדמיין אותה מלאה, אז אתה לא יכול לרצות שתהיה מלאה, אז אין לך בעיה מזה שהיא חצי ריקה. אבל אם בן אדם לא מבין שתמיד הכוס תהיה חצי ריקה, לא מבין את זה, או מבין את זה באופן חלקי, דיין הוא לא מבין את זה לסוף, אז מהצד שהוא מבין, מהצד שהוא כן מבין שהיא תמיד תהיה חצי ריקה, הוא לא חושב שאפשר אחרת, הוא לא רוצה לשנות, אין בעיה שהיא חצי ריקה, אבל מהצד שהוא לא מבין את זה, מהצד הזה הוא עדיין בראש שלו יש לו, אולי הכוס יום אחד תהיה מלאה, ואז יש לו בעיה מזה שהיא חצי ריקה. תבינים מה אני בא לומר? אני בא לומר, זאת אומרת, זה שבן אדם מבין באופן כללי שלעולם לא תראו, בן אדם לא מרוצה, אף פעם. עכשיו, השאלה היא, האם הוא מרוצה מזה שהוא לא מרוצה אף פעם? עובדה קיימת, אתה קיים, אתה לא מרוצה. למה יש לך חיסרון? עכשיו השאלה, האם אתה מרוצה מזה או לא מרוצה מזה? האם אתה רוצה לשנות את זה, כן או לא? מבחינתי שלא תהיה מרוצה, אבל אתה רוצה לשנות את זה, כן או לא. עכשיו, אם בן אדם... אדם, כשאתה אומר אדם לא מרוצה אף פעם, זה שקר. תגיד, אני חושב שזה שקר. אני חושב שזה שקר. כי אדם, גם כשהוא לא מרוצה, בזמן הזה שיש לו רצון, יש לו בתודעה שלו עדיין, זה משהו שהוא רוצה להגיע. יש לו את המילוי הזה, יש לו, זה יושב איתו, אם אין לו, אז גם אני שואף. הוא לא יודע לאיפה הוא שואף. זה בדיוק מה שאני טועם, שהוא שואף למקום שהוא לא יודע לאיפה הוא שואף. אם הוא יבדוק לאיפה הוא שואף, הוא יראה שתתבטא לו השאיפה. זה בדיוק מה שאני מנסה לומר. תתבטא לו השאיפה, זה המקום שהוא שואף. הוא לא שואף. לא, ברגע שיהיה לו את זה, הוא לא ישאף אליו. אי אפשר לשאוף להגיע למשהו שיעשה לך טוב. אי אפשר. לא, לא אמרתי שיעשה לך טוב. לא משנה. אי אפשר לשאוף למשהו מושלם. לרצות להגיע למקום, זה בעצם מוגדר, זה לא מושלם. גם שהוא רוצה להגיע למקום, אבל הוא רוצה להגיע לו את המקום הזה, המלא הזה. הוא לא שואף אליו, אבל הוא לא שואף אליו. אז למה הוא שואף? למשהו חסר. ואז הוא מתפלל, אבל הוא מקבל משהו חסר. כן, לא, אבל בתוך תוכו יש משהו שהוא מלא. בתודעה שלו יש משהו שהוא מלא. אבל המקום שהוא מלא, הוא לא רוצה, הוא לא שואף בכלל לשנות. מסרת לבוש הזה, אולי לא מודע לזה. תקשיב, הבן אדם, המקום שטוב לו, הוא גם לא שואף לשנות. שאני אומר, לא, לא מודע לזה. במקום שהוא שואף לשנות, הוא אף פעם לא הצליח שיהיה לו טוב. אני מדבר על המקום שהוא לא מודע לזה. תקשיב, משהו פשוט. יושב הבן אדם אומר רע לי. אני אומר לו, מה רע לך? זה וזה וזה. אני אומר לו, אוקיי, תגיד לי מה אתה רוצה, שאם אני אתן לך את זה, תפסיק לקטר. אז הוא אומר, כן, הנה, תן לי את זה וזה, תפסיק לקטר. אז אתה נותן לו והוא מקטר עוד פעם. עכשיו, אם בן אדם יושב עם עצמו, ויחשוב, מה אני, אם יהיה לי אותו, מה אני אפסיק להתלונן? אבל סופי, שלא מתלונן יותר בכלל, הוא לא ימצא. עכשיו, אם הוא לא ימצא, אז הוא יפסיק לחפש. תבין, אם הוא יפסיק לחפש, אז הוא לא מתלונן יותר. אני חושב שאני מבטן עליו, אבל הנקודה הזאת, הוא שואף לנקודה הזאת לא בידיעה. הוא שואף מצד אחד הוא שואף לנקודה הזאת לא בידיעה. מצד שני, יש כל הלבישים, כל הסיפורים. יש לו את זה לפנים, אם הוא לא היה זוכר את זה, אז למה? באמת מסוים, אתה גם צודק. נניח. עכשיו בוא נסתכל כזה דבר, הרעיון הוא פשוט, בן אדם נכשל במבחן 100 פעם, 1,000 פעם, 1,000,000 פעם,
אם הוא חי 50 שנה, זאת אומרת ש50 שנה הוא מנסה להשיג מטרות, וכל פעם הוא מגלה שהוא עדיין נשאר כמו לפני המטרה. זה קודם כל כעיקרון. כי אתה נכשלת כפי כמות הפעמים, כפי כמות הזמן שאתה קיים בעיקרון. אם אתה קיים 50 שנה, זאת אומרת שאתה 50 שנה מנסה להשיג מטרות, ו50 שנה אחרי שהשגת את המטרה, גילית שאתה מוצא מן, לא משנה שאתה טועה, נכשלת 50 שנה. נכון שהצלחת באופן חלקי, אבל אתה נכשלת באופן חלקי. עכשיו, הבן אדם מגיע למסקנה במרכאות שלא עולם הוא לא יהיה מרוצה. עכשיו, אם הוא מגיע למסקנה הזאת באמת, השאלה אם הוא בטוח בזה או לא. אני חושב שצריך, לעולם הוא לא יהיה מרוצה? בשלמות. בשלמות לא רק. לעולם הוא לא יהיה מרוצה. לעולם הוא לא יפסיק לרצות. עכשיו, אם הבן אדם היה בטוח בזה ב-100%, אז הוא לא היה יכול לדמיין את עצמו מגיע למצב של אני לא רוצה שום דבר. ואז אם אני לא יכול לדמיין שאני לא רוצה שום דבר, אז זה מחויב שאני ארצה. אז אם זה מחויב שאני ארצה, ואני לא יכול לדמיין את ההיפוך, אז אני לא יכול לרצות להגיע למצב שאני לא רוצה שום דבר, ואז לא רע לי מזה שאני רוצה. בן אדם רוצה להגיע למילוי רצון. הוא רוצה להגיע למילוי רצון רק כי הוא חושב שאפשר להגיע למילוי רצון. עכשיו, על פי ניסיון האדם, על פי ניסיון בחיים, אי אפשר להגיע למילוי רצון. כי עובדה, אתה 50 שנה כבר מנסה למלות את הרצון, אתה לא מצליח. סליחה, גם אתה לא הבנת? תכף אני אספר לך, לא אכפת לך. אני תכף נעשה לך את ההיפוך, אל תדאגי. תכף אני אסביר לך למה, תכף נסביר עוד צד. הנושא פשוט. אם בן אדם קודם כל כדי לסבול, אנחנו לא מדברים על מאושר, בוא נעזוב את המאושר, בוא נדבר על לסבול. בן אדם כדי לסבול צריך לא לרצות את מה שקורה. זה אנחנו מסכימים. יש משהו, אם אתה לא רוצה אותו, אתה סובל. אם אתה רוצה אותו, אתה לא סובל. לא נגיד מאושר, אבל אתה לא סובל, אתה לא יכול לסבול אם אתה, אם אתה, אם אתה לא רוצה אותו. עכשיו, בן אדם יכול לא לרצות משהו, רק כשהוא יכול לחשוב על משהו אחר. שונה. זאת אומרת, אם נגיד יש פה שולחן, ואתה יכול לחשוב שאין פה שולחן, אתה יכול לרצות שלא יהיה פה שולחן. אבל אם אתה לא יכול לחשוב שאין פה שולחן, אז אתה לא יכול לרצות שלא יהיה פה שולחן, אז אתה לא יכול לסבול מזה שיש פה שולחן. זאת אומרת, שאם אתה חושב שזה מחויב שיהיה משהו, אז אתה לא יכול לדמיין שהוא לא קיים, ואז אתה לא יכול לרצות, אתה לא יכול לרצות שהוא לא יהיה קיים, ואז אתה לא סובל מזה שהוא קיים, ולא משנה מה הוא. לא משנה מה הוא בכלל. אז העניין הוא להסביר, הוא פשוט, אני חושבת. מי הגיע בעצם במרכאות, כן? לא, אני עדיין חושב שזה לא נכון, תכף אני אהפוך את מה שאני אומר. שמי שהגיע להבנה ב-100% שתמיד הוא ירצה משהו בהימה, ולא משנה מה הוא יקבל. אבל 100% זה 100%, זה לא 99.9. 100% זה 100%. הוא הגיע להבנה שהוא לא יהיה מרוצה לעולם מעצם הקיום שלו. מעצם זה שהוא קיים, לא משנה באיזה רמה. אז ברגע שזה ב-100%, אז הוא לא יוצא בכלל לשנות, הוא לא יוצא לשנות את זה. בואי נדייק. אז היא מפסירה לו הבעיה. בואי נדייק, בואי נדייק. זה בהנחה שזה, זה בהנחה.